שלום לכם, צופי ערוץ טוב. אתם מכירים כבר איך אנחנו, אתם צריכים לעקוב אחרינו בערוץ היוטיוב ובאתר. בוא תסביר לנו ככה בכמה מילים מה זה הסעיף המדובר הזה ולמה דווקא עוצמה יהודית ביקשו לבטל אותו. טוב, יש לזה היסטוריה. הרי לעוצמה יהודית נפצלו חברים בעבר כתוצאה מהסעיף הזה. סעיף מה שבא הסעיף הזה למעשה אומר? אומר. לטובת אז זה אומר ככה, כי מועמד או רשימה לא השתתפו בבחירות לכנסת, אם יש במטרותיהם או במעשיהם, ואז זה מונה רשימה של דברים, כמו שלילת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, הסתה לגזענות, וכן הלאה וכן הלאה, דברים שלמעשה הם פוגעים בלב ליבה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, מה קורה בפועל, הלכה למעשה? כשיש את הסעיף הזה, ויש מועמד שבעברו התבטא בהתבטאויות, או אפילו כעת מתבטא בהתבטאויות מסוימות, שהם כנגד תופעה של אוכלוסייה מסוימת. למשל, יבוא בן אדם, יגיד, הפשיעה הערבית בדרום, הבדואים בנגב, יבואו, יגידו, הרשימה שלו, הוא רוצה עכשיו לטפל ממניע גזעני בנו, ניגשים לבג"ץ, בג"ץ כמובן פוסל, כי יש אלה שופטים שלא נבחרים, אם היו בחירות, הרי עכשיו זה אנקדוטה קטנה, אבל עושים בחירות ועושים תיקונים והכל, פשוט צריכים לחכות מה יגיד בג"ץ, אז צריכים לבחור לבג"ץ ולא לכנסת, כי בסופו של יום, עם כל הרעש שקורה כאן עכשיו, מה שיקבע זה בהיגיון מה הזה שיהיה אפשר גם בבג"ץ. לבטל את כל החוקים, בוא, אנחנו יכולים גם להגיע לחלוטין, לזה. זה מה שקורה. עכשיו, בדברים מהותיים, אז לכן בג"ץ למעשה פוסל רשימות דווקא מהצד היהודי, ואנחנו רואים שמהצד הערבי ממש באופן מינורי פוסלים להם רשימות. לכן באים אבל חברי הכנסת מעוצמה אז יהודית. לכן איתמר בן גביר ביקש לבטל את הסעיף הזה. השאלה שלי, אני הבנתי, כאילו לאחר מכן הופצה הבהרה מכיוון ראש הממשלה המיועד בנימין נתניהו, שהכוונה היא כן לבטל את הסעיף הזה, אבל במקביל גם לחוקק חוק שייתן מענה כדי לא לאפשר לאנשים כמו עופר כסיף וכמו עאימה תומא סולימאן ועוד כמה חבר'ה מבל"ד ועוד לשמחתנו כבר לא עברה את אחוז החסימה, אבל כל מיני אנשים תומכי טרור להגיע לכנסת. השאלה שלי, אם לא היה נכון יותר מבחינה אסטרטגית, מבחינה גם נראות ציבורית, קודם כל לחוקק את החוק הזה, ורק לאחר מכן בעצם לייתר את סעיף 7א. אני מסכים איתך, אני גם חושב שדווקא הפעולה ההפוכה כאן היא די לא ברורה מבחינה טקטית ומבחינה מהותית גם, והיה אפשר לפעול אחרת. יש שיקולים שאולי אנחנו לא רואים, לא יודעים, אולי יש כאן איזה שהם מניעים שאנחנו לא יכולים לגעת בהם, אבל בהחלט היה מקום לפעול כפי שאמרת, ובסופו של דבר המעשים שאנחנו רואים שמבקשים לבצע זה לטובת הציבור, רוצים לשנות דברים, ואנחנו באמת, כפי שאמרנו, מאוד מקווים שזה לא יהיה חרב פיפיות, וזה לבסוף ישמש דווקא את אלה שרוצים ברעתנו, והלכה למעשה, מה שמנסים לעשות זה פשוט להזיז דברים, כדי שהדברים לא יישארו כפי שהיו. כן, עכשיו, לשם יכול זה להיות נבחרו שבמבחן הרי, התוצאה, בסדר? לשם כך הם נבחרו, ואנחנו מברכים על כך. אנחנו באמת רוצים לראות לאן יתפתחו הדברים. וחשוב לזכור שלא ליפול שבי אחר כל מיני הצהרות דמגוגיות, ופשוט לתת לנבחרים לעבוד. אנחנו כאן כדי לחזק למעשה את נבחרי הציבור, וזה לא משנה מי בחר ובמה בחר. ההצהרות שאנחנו שמענו לאחרונה מפי גנרלים, למעשה למרי אזרחי, זה דבר שהיה אמור להטריד הרבה יותר מאשר איזושהי הצעת חוק כזו או אחרת, שברור שהיא לא באה לפגוע באופן מכוון באוכלוסייה מסוימת, ולמעשה כאן מבחינה הסברתית דווקא הצד השני ידוע לעניינה, ואני מקווה שהדברים ישתנו ויבואו לידי ביטוי, וכפי ששמעתי היום את אחד מחברי הכנסת אומר ברדיו, לפי כמות הפרסומים שאנחנו רואים, ידוע כנראה שהימין שבאנו חזר לעבוד לשלטון. באמת. בדיוק, הימין חזר לשלטון, זהו, חד הנה משמעית. התקשורת התחילה לעבוד. אני זוכרת ראש לכן ממשלה, כל הסיפור. ראש ממשלה לפני שנה וחצי שאמר באנו לעבוד ובוא,
לא ראינו אותו עובד הרבה. בינתיים אני רוצה להודות לך לגמרי. מאוד מאוד על ההבהרות האלה, עורך דין דניאל תודה רבה שימשילשווילי. תודה רבה. עזרת לנו מאוד להבין את ההבדלים והדקויות, ושיהיה לך יום שמחתי. נפלא. תודה רבה, יום נפלא, בשורות טובות. אמן. ותודה לכם, צופים יקרים, תמשיכו לעקוב אחרינו ביוטיוב ובאתר. תודה רבה ויום מקסים.